היום הזה חזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים לחגוג 74 שנים להקמתו של הקיבוץ החרדי הראשון בעולם. קרן חמיאל, שלום לך, לילה טוב. אהלן, לילה טוב. את לוקחת אותנו לקיבוץ חפץ חיים. נכון. מחלף סורק, אנחנו מדברים כביש 3. כביש 3, כביש 40, אנחנו... נקודה. זה האזור. כן. את נכדה בעצם משני הצדדים, נכון? משני הצדדים. סבא וסבתא משני הצדדים כמהקיבוץ. סבא וסבתא אחד מהקבוצה מכפר סבא, שני מהקבוצה מגדרה. תחדו בחפץ חיים איפשהו היום. מתי זה התחיל? מתי בעצם הוקם כאן לראשונה קיבוץ חרדי ראשון בעולם? זה לפני 74 שנה, 84 שנה. בעצם הקבוצה התאחדה בשנת 33, בשיבה של החפץ חיים. הם מגיעים שבעה חבר'ה מפתח תקווה, והם מחליטים לעשות יצירה יישובית, לא החליטו עדיין קיבוץ, כי קיבוץ הייתה מילה נורא סוציאלית וציונית, ו... הם רוצים לעשות איזושהי יצירה. והם חרדים, ויש להם בעיה עם הציונות, לפחות בהגדרה של ימינו. נכון. זה לא שהם אנטי-ציונים, כמו שאנחנו היום מגדירים אנטי-ציונים כבעצם לא פטריוטים. הם לא רוצו להיות אנטי-ציונים, כי הציונות הייתה בעצם תנועה חילונית, שרוצה להביא את היהודי החדש. הם רצו עדיין לשמור על הזהות החרדית והאמיתית, אבל הם היו מאוד בעד יישוב ארץ ישראל. ומה שהיה מאוד חשוב להם, זה בעצם להקים יצירה חקלאית, שהם יוכלו לקיים את מצוות התלויות בארץ. עד אותה תקופה בעצם, כל החקלאים הולכים לפי ההיתר של הרב קוק, של מכירת אדמה בשנת שמיטה, וכל מיני הקלות נוספות, והם בעצם לא מוותרים, רוצים לשנת שמיטה כהלכתה, את החקלאות לחומרה, לפי מועצת גדולי התורה. והם נתקלים בבעיות, אפילו באחת השנים ממש על סף רעב, נכון? על סף רעב, שנת 38, שנת שמיטה הראשונה, מגיעים ממש לסף רעב, והיישוב הישן מתגייס לעזור להם, תרומו, מה שרב חיים מועזר ממש מבקש מהיישוב הישן לתרום להם, תורמים להם פרה, תורמים מאפייה, שהם יוכלו לחיות. מצב מאוד מאוד קשה. זה גם מה שמביא בשנת 44, בסופו של דבר, לעלות על הקרקע. בדיוק לפני 74 שנה, בשנת 44. יש, את יודעת, משהו בלתי נתפס, נדמה לי, בעינינו, לפחות בימינו, לראות חרדים בקיבוץ. איך נראית המציאות הזאת? את גדלת שם. אוקיי, קודם כל היום האופי של הקיבוץ הוא דתי-לאומי, כמו שאני מניחה שרוב הצופים יודעים, אבל... זה טיפוסים שונים. קודם כל, החקלאים שהגיעו זה חבר'ה יקים מגרמניה, הולכים לפי השעריר, שהם מבחינה חזותית לא נראים כל כך חרדים, למרות שהם מקפידים על קלה כחמורה. ובאמת כל דבר פונים לעזרה. שוב, צריך מאוד להבחין בין החרדים שאנחנו מכירים היום, עם המנטליות, הביגוד, לבין מה שהיה אז, היה קצת שונה. זה מונחים אחרים בעצם למה שאנחנו מכירים. יש מוזיאון עכשיו חדש שם, נכון? נכון. שבעצם מספר את סיפור המקום. נכון, אנחנו הקמנו מוזיאון קטן בקצה של הקיבוץ, בקצה החווה של חווה, מי שמכיר ככה מהתיירות. כן. אנחנו עושים שם את כל הפריטים, חלק מהמכתבים של החזון איש, מספרים את הסיפור, סרטונים משנות ה-50 שצילמו ורצו להראות ככה לדעת הקהל העולמית, היהודים שעוד נותרו באירופה, שיראו שיש, אפשר לקיים חיים יהודיים שלמים גם בארץ ישראל, למרות השם הרע שיצא לדת במדינה. סיפור נפלא, קיבוץ חפץ חיים, הקיבוץ החרדי הראשון. קרן, אנחנו מודים לך מאוד שבאת אלינו. תודה לכם. נבוא לבקר ולראות, תודה רבה.